שלום, כאן הצדוק מאתר גאדג'טי, ואנחנו בוחנים את איכות הוידאו של סמארטפון הלומיה 1020, בעל מצלמת 41 מגה פיקסל. אנחנו צילמנו כאן וידאו באיכות פול HD. יש לו מייצב תמונה מעולה, כפי שאני יכול לראות כבר על המסך. תמונה מתפקסת די מהר, אך לא מהר כפי שציפיתי. כמו שאנחנו רואים, אני עושה תנועות של הליכה, והכל עדיין נראה יציב. נער אותו טיפה. מקווה שהתרשמתם, מקווה שהסאונד טוב. להתראות.